בואו נדבר על עתיד עולם העבודה בחמש השנים הקרובות. דוח מאוד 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 חשוב שיצא של פורום הכלכלה העולמי, ממש לפני מספר חודשים, ומי שהוציא את הדוח זה הבחור הזה שנקרא קלאוס שוואב. קלאוס שוואב הוא הוא בעצם המנכ"ל של הארגון המטורף הזה שנקרא פורום הכלכלה העולמי, שאולי אתם מכירים אותו ממה שקורה, האמת עכשיו בדאבוס ופעם בשנה, מנהיגים מכל העולם מתכנסים כדי לדבר בעצם על איך להזיז את העולם הזה, איך עובדת הכלכלה ואיזה דברים אפשר לעשות בה. אבל מעבר לפורום הזה שמתכנס פעם בשנה, יש עוד דברים שהארגון הזה עושה, כמו למשל להוציא דוח פעם אחת לכמה זמן על עתיד עולם העבודה. איך קלאוס שוואב עושה את הדוח הזה, נדבר על זה עוד שנייה, אבל רגע לפני זה אני חייב להסביר ביטוי מאוד מאוד חשוב שקלאוס שוואב מדבר עליו, והוא המהפכה התעשייתית הרביעית. מהי המהפכה התעשייתית הרביעית? זו המהפכה שאנחנו עומדים באמצע שלה כרגע. היא נובעת משינויים טכנולוגיים והתקדמויות בכל מיני נושאים כמו רובוטיקה ורשתות אלחוטיות מהירות וננו-טכנולוגיה והאינטרנט של הדברים והדפסות תלת מימד והרבה מאוד טכנולוגיות שביחד ההצטרפות שלהם הולכות לשנות לא רק את איך שהעולם עובד ואת איך שאנחנו חיים, אלא במקביל גם את עולם העבודה. ולכן הדוח של החבר'ה האלה כל כך חשוב, כי הם באמת מנסים להבין מה אפשר לעשות, מה אנחנו כחברות יכולים לעשות יותר טוב לנו ולעובדים שלנו כדי שנוכל להמשיך לצמוח. אז בואו נסביר מה קורה באותם 147 עמודים שיצאו ליתר דיוק בספטמבר 2018. הבאתי לכם את הממצאים הכי מעניינים של הדוח, שבעצם זה קיצור של התקציר מנהלים. אז אם אתם עכשיו תשקיעו כמה דקות בלראות את המצגת הזו, אתם הבנתם את הכל וחסכתם לעצמכם את כל הקריאה הארוכה. אז הדוח עצמו, מה הוא עושה? בעצם החבר'ה שם הולכים וסוקרים 330 חברות מכל העולם ומכל התעשיות, ומדברים איתם על 5 השנים הקרובות, מ-2018 עד 2022. החברות האלה יש בהן 15 מיליון עובדים, וכמו בסקר טוב, הן בעצם מייצגות את כל כלל העובדים שבכל כלל החברות, לא כולל חקלאות. זאת אומרת, כל מה שנוגע לשטחים גדולים באסיה ובאפריקה שבהם יש חקלאים, זה נמצא מחוץ לדוח, אבל זו רק הערת ביניים. למעשה, הדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים להבין מהדוח זה לגבי איזה עבודות יהיו ולא יהיו ב-2022, ואיזה כישורים אנחנו נצטרך ולא נצטרך ב-2022. אז בואו נתחיל ממש לעבור על חלק מהדברים. הדבר הראשון שאנחנו מסתכלים עליו זה מה יהיה חלקנו בתור אנשים, בתוך עולם העבודה, לעומת מה שהולך להיות החלק של הרובוטים או התוכנה או הבוטים. בואו נקרא לזה במילה כללית המכונה. אתם יכולים לראות שבצד שמאל יש את 2018 ובצד ימין יש את 2022, וככל שהשנים עוברות, החלק של המכונה כמעט בכל דבר שאנחנו עושים הולכים וגדל, גם אם מדובר באדמיניסטרציה, גם אם מדובר בדברים שהם פיזיים, אבל גם אם מדובר אפילו כל העבודות שקשורות ל-HR, כל העבודות שקשורות לעבודות טכניות, כל העבודות שקשורות לעיבוד מידע וכו' וכו'. והדבר הזה נובע כמובן מתוכנה וטכנולוגיות שהולכות ומתפתחות, מבינה מלאכותית, ממשין לרנינג וכהנה וכהנה. לא צריך לפרט כרגע בדיוק את הסיבות, אלא רק להבין שזה נוגע בכל חלק שבה ממנה החברה הבנויה. הדבר הראשון והכי מדאיג או מעודד, תלוי איך אתם מסתכלים על העניין, הוא הנתון הזה שכלול בדוח, והוא מדבר על 48% מהמשרות שישארו יציבות, תישארנה יציבות בעוד 5 שנים. מה זה אומר יציבות? זאת אומרת בדיוק כפי שהמשרה היום נמצאת, והאדם שנמצא בה עובד, והערך של העבודה שלו והפרודקטיביות שלו נמצאת היום, היא תהיה בדיוק אותו הדבר בעוד 5 שנים. זה מדהים שכמעט חצי מהעבודות יהיו בדיוק באותו מצב. אבל מה על החצי השני? מה על ה-52% האחרים? אז 52% האחרים מתפרדים לאחוזים של עבודות שלאט לאט לא יהיה צריך אותם, או שהערך שלהם ירד. זאת אומרת, עובד מסוים שעובד היום במשרה מסוים ומקבל שכר מסוים, בעוד 5 שנים מהיום, הערך של המשרה ילך וירד כי יהיה צריך אותה פחות בגלל אותן טכנולוגיות, ולעומתם עובדים שעובדים בעבודות שהערך שלהם עולה ועולה ועולה ועולה, אבל לא רק זה, יש משרות שלגמרי
תיעלמנה, ואם עושים את האקסטרפולציה על מספר העובדים והעבודות שיש בעולם, מדובר ב-75 מיליון משרות. 75 מיליון משרות שקיימות היום, ואנשים מקבלים עליהם כסף ב-2018, לא יהיו קיימות ב-2022. ושוב, זה לא איזה עתידן משוגע שבא ומנסה לנבא את העתיד, זה מתוך מה שאותם חבר'ה בפורום הכלכלה העולמית שואלים בעלי חברות ואנשי HR מאותם 330 חברות עם 15 מיליון עובדים, שואלים אותם, וזה מה שהם בעצמם אומרים. זאת אומרת, הם מסתכלים על טרנדים שקורים אצלם כבר בחברה. זה החדשות הרעות. החדשות הטובות הן ש-133 מיליון משרות חדשות תיווצרנה. זאת אומרת, זה לא רק משרות שישתפרו או הדרישה שלהם תעלה, אלא משרות חדשות לגמרי מכל מיני תחומים שאנחנו היום בקושי מכירים או רק מתחילים להכיר, ואני אעבור במהרה על חלק מהדברים האלה. אז בואו נראה כל מיני דוגמאות למשרות שנחשבות יציבות. אז כמובן משרות ה-executives, חלק ממשרות המחירות והשיווק, אנחנו נראה את מחירות ושיווק מופיעים גם ברשימות האחרות, כי גם הם משתנים. כל מיני דברים שקשורים לפיננסים, גם החבר'ה באקדמיה הולכים לשמור על מקומם, אנליסטים של נתונים ומדענים, וכמובן כל מי שעוסק בתוכנה ובתכנות, מה שהיום מאוד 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 נחשב, ימשיך להיות מאוד מאוד נחשב גם בעוד 5 שנים, גם אם התחומים בפנים קצת משתנים. משרות חדשות, שם אנחנו רואים הרבה דברים מאוד מעניינים, כמובן כל מי שמתמחה בבינה מלאכותית בכל הקשור ללימוד מכונות, Machine Learning, כל מי שקשור לטרנספורמציה דיגיטלית, זאת אומרת, אנשים שבאים ועוזרים לארגון כולו להפוך להיות יותר דיגיטלי, כי אנחנו יודעים שככל שהעובדים יותר דיגיטליים, החברה יותר פרודקטיבית, וכהנה וכהנה מקצועות אחרים, למשל, Organization Development, זה בטח רלוונטי לכם, מי שצופים, ייעוץ ארגוני, בתוך ייעוץ ארגוני יהיו עוד משרות חדשות שמנסות לעזור לארגון בעצם להתכונן ולהתאים את עצמו לעתיד. ועוד כהנה וכהנה משרות של חדשנות ומשרות שקשורות ליחסי אדם-מכונה ולא רק UX ועיצוב, אלא ממש יחסי אדם ורובוטים וכולי, כמובן מתמחים ברובוטים, אנשים שמתמחים בתרבויות בגלל העלייה החזקה של אסיה, אנחנו נצטרך יותר ויותר אנשים שמתמחים בממשקים בין התרבות שאנחנו נמצאים בה, שהיא מאוד אמריקאית ואולי קצת אירופית, לבין הממשקים של אסיה, כי הרבה מאוד מהכוח והכלכלה של העולם תעבור לשם וכולי וכולי. בתוך המשרות שנמצאות לקראת ירידה, והכוונה היא שחלקן לגמרי תיעלמנה, אבל חלקן רק נמצאות בטרנד שהולך ויורד, אנחנו רואים כל מיני דברים שקצת מבהילים אותנו, כמובן עובדי מפעלים, אבל גם סוגים מסוימים של רואי חשבון, ואנשים שקשורים לתחום המניות, וכמובן טלרים בבנקים ועובדי דואר, וגם בסוף הרשימה יש משהו מאוד מאוד מעניין, לעולם עד היום לא ראיתי אותו ברשימות למרות שדיברו על זה הרבה מאוד, וזה עורכי דין. פעם ראשונה שרואים באיזשהו דוח מסודר, שעורכי דין נמצאים ברשימה של משרות שהולכות להיעלם לאט לאט, הטרנד שלהם במגמת ירידה. מה מתכוונות החברות לעשות עם זה? נתנו להם מין צ'קליסט כזה, והם היו צריכים לסמן מה מתוך הדברים הבאים אתם הולכים לעשות, כי המטרה היא שהחברה תמשיך לצמוח, אבל כל השינויים האלה הולכים לקרות, ואני בכלל לא נכנס, למרות שזה מפורט בדוח, למה הם הסיבות לשינויים, כי זה לא רק הטכנולוגיה, זה גם סיבות כלכליות וגיאופוליטיות, אבל נשים את זה רגע בצד. אז בתוך כל מהלכים שהחברות מספרות שהן הולכות לעשות, אפשר לחלק את זה בסופו של דבר לשני סוגים של מהלכים עיקריים. סוג אחד של מהלכים זה, כדי שהחברה תמשיך לצמוח, מה אני אעשה? אני אהנה מכל התוכנה החדשה, מהאוטומציה החדשה, ואני יתעדף מה שנקרא אוגמנטציה. אוגמנטציה זה עבודה של האדם ביחד עם המכונה. זאת אומרת, אם תוכנה יכולה להחליף כל מיני עבודות שהיום עושים אנשים, אז הדבר נוסף שאפשר לעשות זה לקחת אנשים, ללמד אותם לעשות דברים יותר חכמים, וביחד עם התוכנה לעשות תפקידים חדשים. החבר'ה האלה שמדברים על תיעדוף אוטומציה ואוגמנטציה, מדברים הרבה מאוד על פיטורים, בלי להתבייש. זה דוח שבו רואים חברות שמדברות מאוד מאוד בכנות, עובדים שיש להם כישורים נמוכים ילכו ויעלמו, ובמקומם נביא עוד אוטומציה ותוכנה. החלק השני, שהוא קצת יותר אופטימי, מדבר על הכשרת עובדים, ועל לתת לעובדים את הכישורים שיותר ויותר יידרשו להם, בהינתן שיש פה את כל אותם מחשבים וטכנולוגיה ותוכנות שיכולות בעצם להתחיל לעשות עבודות של אחרים. ואז הדוח אומר משהו מאוד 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 מפחיד, לפחות אותי. הוא מדבר על זה שרוב הכישורים שקיימים היום לעובדים לא יהיו מספיקים כדי לקיים חברה בצמיחה. זאת אומרת, בגלל
על התחרות ההולכת וגדלה בין חברות. אנחנו רואים היום חברות כמו פייסבוק, גוגל, אפל, חברות שהן היום מהחברות המצליחות והרווחיות ביותר בעולם. לפני 20 שנה רובן לא היו קיימות בכלל. אנחנו רואים את העולם משתנה, החברות מבינות שיש תחרות מטורפת, וכדי לעמוד בתחרות הזו, העובדים צריכים את הכישורים. 5 שנים נשמע כמו זמן קצר, אבל כשהדברים זזים מהר, גם הכישורים צריכים לזוז מהר. מה הם אותם כישורים שאותם חברות ואנשי HR מאותם חברות מצביעים, שהם הכישורים שהעובדים שלהם יצטרכו, בהינתן שהטכנולוגיה נכנסת לארגון בצורה מטורפת? זה כישורים כמו חשיבה ביקורתית וחדשנות ויצירתיות ומקוריות, פתרון בעיות מורכבות, עיצוב טכנולוגיה ותכנות, אינטליגנציה רגשית, רעיונאות, מנהיגות והשפעה, ניתוח מערכות. אנחנו רואים פה הרבה מאוד כישורים שאותם רוב האנשים לא מביאים לא מבית ספר ולא מהאוניברסיטה, בגלל שלא מלמדים אותם שם. אנחנו כמובן מלמדים אותם בג'ולט כי אנחנו מאמינים בדבר הזה, אבל מה שחשוב להבין זה שזה כישורים שהם, מה שנקרא, אם יש לך אותם אינטואיטיבית יש לך אותם, ואם לא, צריך ללמוד אותם, וגם אפשר ללמוד אותם, אבל רוב העובדים לא מגיעים עם הסקילס האלה, מכיוון שזה גם לא סקילס שאנשים היו רגילים לשלם כדי להביא איתם למקום העבודה. בהינתן תוכנה ורובוטים, אנחנו פתאום צריכים כל מה שקשור באמפתיה ואינטליגנציה רגשית, ודיברנו על זה, איכות תרבויות וכולי, נהיה הרבה יותר מעניין. מה יעשו המעסיקים עם פער הכישורים הזה? אז שוב, כמו שאמרתי, המעסיקים ענו מאוד בכנות לסקר, ולכן הם לא מפחדים, אנחנו לא מפחדים לראות במקום הראשון, שהרבה מהם מדברים על העסקת עובדים חדשים שלהם יש את הסקילס האלה, להם יש את הכישורים האלה, ובין השורות אנחנו יכולים להבין שזה אומר פיטורים של עובדים אחרים שלהם אין את הסקילס האלה. חלקם באמת מדברים על אוטומציה, חלקם מדברים על עבודה עם פרילנסרים וקונטרקטורים חיצוניים שלהם יש את הכישורים האלה שעוד לא אספנו בחברה, וחלקם מדברים על upskilling ו-reskilling, זאת אומרת הכשרה מחדש ושל כישורים חדשים ושיוף כישורים קיימים. אז בגדול הם מדברים על 54% מהעובדים, יותר מחצי מהעובדים יהיו חייבים או להשיג כישורים חדשים או לשייף את הכישורים הקיימים שלהם, מה שנקרא לעדכן להם גרסה. גם הם עשו תואר מדהים באקדמיה מעולה והם הביאו איתם כישורים מטריפים, הם יצטרכו לעדכן לעצמם את הכישורים. והחברות לא מפחדות לענות עוד פעם בשיא הכנות, זה משהו שלעובדים אולי יהיה קצת קשה לשמוע, להגיד את רוב מאמצי ההכשרות אנחנו נשקיע בעובדים שנותנים לנו את הערך הרב ביותר. יש פה היגיון קפיטליסטי מאוד מאוד ברור, העובדים שיודעים לספק את הערך הכי גדול לחברה, בהם אנחנו נשקיע כי אז הם ייתנו לנו על אחת כמה וכמה, אבל זה משהו שאולי קצת קשה לשמוע. הדוח מסתיים ופורום הכלכלה העולמי בסופו של דבר נותן סיכום מאוד מאוד יפה לדוח, והוא נותן 3 המלצות ל3 גורמים שונים. אז לממשלות בעצם הפורום ממליץ שכדאי להן לפתח מדיניות חינוך שמטרתן להעלות את רמת הכישורים בכל הגילאים, לא רק מדיניות חינוך שיש עד האוניברסיטה כמו שיש היום, או התיכון שזה מה שיש לכל אזרח ואזרח, אלא איך אנחנו בעצם מפתחים כישורים לאנשים עד סוף החיים שלהם. לחברות הוא קצת יותר מפרט, מן הסתם כי זה דוח שמיועד לחברות, והוא אומר שהדבר הראשון הוא לעבור לגישה פרואקטיבית, לא לחכות כל הזמן לגלות שיש איזשהו כישור שחסר לנו בחברה ואז להגיב אליו, אלא להיות פרואקטיבי, לנסות להבין מראש מהם הכישורים שנצטרך תכף, ולא לגלות את זה בדקה ה-90. הדבר השני המאוד מאוד מעניין שהוא אומר זה שחברות יכולות למצוא לעצמם יתרון תחרותי בזה שהן מכריזות על עצמן כארגון מלמד. מה זה ארגון מלמד? זה ארגון שבו כשהעובד מגיע, הוא הולך לעבוד הכשרות, אבל לא רק הכשרות שמפתחות אותו ספציפית לכישורים שצריך בחברה, אלא הכשרות שמפתחות אותו כאדם, הכשרות שילכו איתו גם לעבודה הבאה או לשתי עבודות אחרי, כי זה מה שעובדים יחפשו לאט לאט, וזו ההזדמנות שלכם גם להפוך את עצמכם לארגון מלמד, ארגון שיש לו את היתרון התחרותי הזה. הדבר השלישי הוא מדבר על קבלת עזרה מבחוץ, אם זה מאותן ממשלות שהוא הזכיר בהמלצה הקודמת, אם זה מחברות אחרות, לקבל עזרה באותן הכשרות עובדים, מכיוון שהחברות לא מספיקות, עד שהן מספיקות לבנות את ההכשרות, הטכנולוגיה מתקדמת כבר צעד הבא, ויש חברות חיצוניות שמצליחות לבנות הכשרות בצורה יותר מהירה. לעובדים עצמם הוא אומר את הדבר המאוד מאוד פשוט, והוא
לקחת בעצם אחריות אישית לפיתוח הקריירה שלך או שלך, וללמידה שהיא מתמשכת בכל החיים. אם זה מה שאנחנו הולכים לראות ב5 שנים, אפשר רק לדמיין מה הולך לקרות ב10 שנים וב20 שנה, והוא מסביר, הוא פונה לאנשים והוא אומר להם, תקשיבו, העולם משתנה מהר מאוד מאוד מאוד, אם אתם לא תשמרו על הכישורים שלכם, מה שנקרא בכושר, אתם עלולים למצוא את עצמכם מחוץ לעולם העבודה כמו שהוא מראה בעמודים האחרים. זהו, הגענו לסיום המצגת הזו, אני מודה לכם שהקשבתם עד כאן, והמסר האחרון שישאר איתכם הוא שאנחנו יודעים איך העתיד ייראה, אנחנו יודעים איך 5 השנים האחרונות ייראו, ועוד פעם, זה לא על פי איזשהו עתידן או מישהו שהולך וחוקר באוניברסיטה, זה על פי אנשים שמדברים עם חברות ועם העובדים שלהם ועם המנכ"לים שלהם ואנשי ה-HR שלהם, והם מספרים לנו איך העתיד הולך ייראה, וזו רק החלטה שלכם, מה אתם עכשיו הולכים לעשות בתוך החברה עם הדבר הזה. תודה רבה.